היה אחד מגדולי הקומפוזיטורים בעולם, וגנר, שעד עכשיו אסור לנגן את המנגינות שלו. עד עכשיו הוא בחרב. כי הוא היה אנטישמי, הרבה לפני תקופה נאצית. ואותי מאוד מאוד עניין מה הוא באמת אמר. אז האוניברסיטה העברית הוציאה את הספר שלו, בתרגום לעברית. אז אני אגיד לכם מה הוא כותב שם. אני את היהודים לא אוהב, את הדתיים לא אוהב, אבל מה אכפת לי? את היהודים שעזבו את התורה ואת המצוות ונראים כמו גויים, אני שונא. כי הם נכנסים לנו בתוך החברה והורסים לנו את התרבות ואת השירה ואת ההוויה הגרמנית. את אלה שהתנצרו, אני רואה בהם גייס חמישי. גייס חמישי שעתיד להרוס את כל האומה הגרמנית. אם אנחנו לא נתגונן מהם, מעכשיו הם גמרו עלינו, כי הם מחופשים לגרמנים, אבל הם לא גרמנים. הם יהודים נשארו גרמנים. אז אתם מבינים למה אסרו כאן לנגן אותו ולמד את מה שהוא אומר? בדיוק כמו שכאן כולם שונאים את חוקי נירנברג, בלי שהם לא יודעים מה זה. יוברג! נירנברג אמר שליהודי אסור להתחתן גויה, אז בטח שמי שמלמד כאן בכל בתי הספר זה גזענות. להגיד שיהודי שונה מגוי זה גזענות כאן במדינה הזאת, לצערי. נירנברג סך הכל העתיק מה שכתוב בתורה. וגנר סך הכל אמר מה שכתוב בתורה. שיהודי זה יהודי. גם הוא מתחפש. גם הוא מתנצל. ישראל שחטא ישראל. אתם, הוא כותב, אנשים רחמנים. אנחנו אנשים אכזריים. אתם הורסים לנו את התרבות. כן, ככה כותב וגנר. ולכן כל הספר שלו מכוון כנגד המלחין מנדלסון, שאביו המיר את דתו, שהוא היה בן 5 בלת הנצרות. כותב לו, תשמע, אתה חושב שאם אתה מדבר גרמנית והתנצרת נהיית גרמני? לא. השירה שלך היא בכיינית, המוזיקה שלך היא לא אותנטית, ואתה מרעיל לנו את התרבות, כי אנשים חושבים שזה מוזיקה גרמנית. מוזיקה גרמנית מלאה גאווה, ואתה לא יכול לעשות את זה. ולכן אתה נקרא אויב התרבות הגרמנית. אז הוא לא צודק? בטח צודק. בטח צודק.